יירשמו בחינם לערוץ שלי, ואל תשכחו גם ללחוץ על תמונת הפעמון. תודה רבה לכולכם. מטבח בקלי קלות לקרביץ מציג עוף שלם אפוי בתנור, במילית של אורז וירקות, בתוספת של דלת, תפוחי אדמה ועוד, ושכם יופי של מנה, בתבנית אחת, טעימה, פריאה ומפנקת לכל המשפחה. אני לקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו ותאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין עוף במילית של אורז וירקות, ואפשר לפות אותו עם ירקות, ואם נשאר לכם אורז עם ירקות אז אפשר למלא פלפלים וככה, או לפות ביחד עם העוף או לחוד עם רוטב עגבניות. אז יש לי כאן אורז כבר מבושל, 2.5 כוסות, ככה מדדתי לאחר שבישלתי, מלח, פלפל, שמן, מה שצריך, אוקיי? באחת פעמי זה מדוד. עכשיו, אני לוקחת בצל אחד, לא גדול, ואני קוצצת אותו לקוביות קטנות. אוקיי? אני אסיים עם הבצל, אני עוברת לעגבנייה. עגבנייה. גם אני חותכת לקוביות קטנות. אוקיי. יש לי גם כחצי כוס של פטרוזיליה נקייה, שמתי במים עם מלח או חומץ ושטפתי, כדי שאם יש חרקים אז הם פשוט יצופו ואפשר ככה לשטוף את הפטרוזיליה ללא חרקים. אז לקצוץ את הפטרוזיליה דק, לסיים עם הבצל, העגבניה, ומיד נמשיך. לאחר שסיימתי לחתוך את הירקות, אני שמה לתוך האורז. עכשיו אני מוסיפה טעמים, אז טיפה של פלפל, עוד טיפה של מלח בגלל הירקות, לא הרבה, כי אם שמתם כבר באורז אז אתם לא צריכים לשים הרבה מלח, כחצי כפית. מי שרוצה את האורז צהוב שישים קורקום קצת, שמן זית בערך שתי כפות, אחת, שתיים. אם אתם רוצים לשים גם צימוקים או חמוציות, אתם יכולים כאן לשים. אז אני מערבבת את הכל היטב. זה מילית לא קטנה, זה לעוף גדול אפילו זה יותר מדי, אז או שאתם מכינים פחות, או מה שנשאר, אתם שמים בתוך פלפלים ומבשלים. אוקיי? אפילו אפשר להוסיף פה בשר טחון ולמלא פלפלים, אוקיי? אז אני אסיים להרבה ומיד נעבור לעוף. עכשיו יש לי כאן עוף נקי, רחוץ, שמתי אותו בתבנית של פיירקס. עכשיו אני לוקחת את המלית ואני פשוט שמה פנימה כמה שנכנס. האורז הוא מבושל, כן? לא לשים אורז לא מבושל, כי אנחנו לא מבשלים עם נוזלים. אין פה נוזלים, ולכן אם תשימו אורז לא מבושל, הוא פשוט לא יתבשל לכם, אוקיי? אז כמה שנכנס, לא להתבייש לשים כך עם הידיים. זה הכי טוב, זה נדחס פנימה. מי שממש סטרילי יכול לעבוד עם כפפות, אוקיי? ויש גם חומר חיטוי, יכול לשים לאחר מכן. לדחוס היטב. מי שרוצה לסגור את זה עם קיסם, אפשר כאן לסגור עם קיסם, או פשוט כמו פעם, לתפור. אוקיי?
אוקיי? אבל לא חייבים. אז סיימנו מבחינתנו עם העוף. אני עכשיו יעבור לירקות. אנחנו מיד נכין את הירקות. אז כפי שאמרתי שניתן עם קיסם לסגור, אבל חייבים אחר כך לזכור להוציא את הקיסם. קיסם 2 כמה שיש. פשוט להדק. כמו תפירה. שזה פשוט יישאר האורז בפנים ולא יצא לנו החוצה. מהצד השני, צורה זו, בזהירות על הידיים, ולזכור שיש כאן קיסמים, אוקיי? עכשיו אני אכין את הירקות, ונמשיך. אתם רואים, נשאר לי אורז, ואני יכולה למלא גם ירקות אחרים. יש לי בערוץ גם כן, ככה פלפלים ממולאים עם בשר או עם אורז. אתם יכולים להכין. עכשיו אני אקח לי ירקות. אז יש לי כאן בצל 3. אני אוסיף עוד תפוח אדמה, פשוט אין לי כאן מקום. אני לא קילפתי אותם. מי שרוצה שיקלף, הם לא מבושלים, אוקיי? אז תפוחי אדמה, ככה אפשר לחתוך לחצאים, ולאחר מכן ככה לחצאים כאלה. אוקיי, יש לי גם כאן דלעת, אני אנקה אותה, אני לא מקלפת אותה, שהיא לא תתפורר לי. תשימו כמה שאתם רוצים, זה תלוי בגודל של הארוחה שאתם רוצים להכין. בצל, חתוך גס או ככה לקוביות. אז אני אסיים עם הירקות, אפשר לשים אותם בתוך קערה, ואחר כך לערבב עם רוטב שאני אכין, או פשוט לשים אותם כבר מסביב העוף, וזה מה שאני אעשה, ואחר כך אני אשפוך על זה רוטב. אז גם את הדלעת עוד מעט אני אחתוך. לקחתי חתיכת דלעת עם הקליפה. אני לא מקלפת אותה כדי שהיא לא תתפורר לי. מי שלא רוצה דלעת יכול לוותר. וכעת לחתיכות גסות. אוקיי? אז אני אסיים עם הדלעת ועוד מעט אנחנו נמשיך לנו. זהו. עכשיו אני לוקחת את העוף ואני מסדרת מסביבו את הירקות שלנו. אז יש לנו תפוחי אדמה ובצל. אז כפי שאמרתי, אפשר לערבב את כל הירקות כבר בקערה עם תבלינים ואחר כך לפזר, או שאתם מעדיפים בצורה הזו. אז תיקחו איזה תבנית שיש לכם. אני גם שמה מהדלעת שלי. טעים ובריא. אפשר לחתוך יותר קטנים אם רוצים. בינתיים אתם פותחים תנור ל-180 מעלות. אנחנו נאפה את זה בסביבות כשעה. אז תעשו לי בינתיים לייק. שיהיה לכם טעים ואני אוכל להמשיך להעלות לכם סרטונים, וגם תשתפו את הסרטון בבקשה בין החברים, שיהיה להם גם דברים טעימים להכין. ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. וכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם בעצם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון, ויהיה לכם טעים ובקלי קלות, אוקיי? עכשיו אני אכין באותה קערה ששמתי כאן את הרוטף שלי, אוקיי? אז מיד אנחנו נמשיך. אז אני שמה בקערה מי ברז, כוס, 2,
וחצי בערך, מעט של פפריקה מתוקה, ככפית, מעט של כורכום, צבע טעם בריאות, בערך כחצי כפית או לפי טעמכם האישי, פלפל שחור מעט, מי שרוצה שנשום יכול להוסיף כאן, מלח, אני אלך כאן על ככפית שטוחה, שמן זית, כף, שתיים, שלוש, ארבע, הם לא כפות גדולות, אם אתם רוצים פחות אז תשימו פחות, הכל לפי טעמכם האישי, אוקיי? אז זהו, אנחנו מערבבים היטב ואני ככה שופכת על הירקות ועל העוף. בצורה הזאת, אוקיי? אז זה נכנס לתנור לכשעה, אני לא מכסה, מי שרוצה יכול לכסות את זה כחצי שעה ולאחר מכן להוריד את הכיסוי של הנייר כסף שמתחתיו יש נייר אפייה וייתן לזה השכמה של בערך חצי שעה, 20 דקות, אז אפייה עד כשעה, אוקיי? לא לייבש גם על העוף שלנו, אוקיי? אז אני אצלם לכם איך זה נראה אחר כך, אז תודה רבה לכולכם, תירשמו לערוץ בכיף ואז יהיה לנו טעים מאוד, אוקיי? ואנחנו נתראה כמובן בסרטון הבא, אז תודה רבה לכל מי שהיה איתי היום בערוץ, תודה, להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות לקרביץ מציג עוף שלם אפוי בתנור במילית של אורז וירקות בתוספת של דלת, תפוחי אדמה ועוד, יש לכם יופי של מנה בתבנית אחת, טעימה, בריאה ומפנקת לכל המשפחה. אני לקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו ותאבונו.